יש דברים שאנחנו פשוט יודעים. הם ברורים לנו. למשל, כשאנחנו מגיעים לתחנת דלק, אנחנו יודעים בדיוק מה לעשות. אם הרכב שותה 95, לא נשים לו סולר, ובטח שלא נמזוג לו מיץ פטל. גם לנו, בני אדם, יש את סוג הדלק שמתאים לנו. יש טבלאות מדויקות שמסבירות מה צריך לאכול ובאיזה גיל. איזה ויטמינים, כמה חלבונים, הכל ידוע ובדוק. רונה שפר מעמותת עתיד היא תזונאית קלינית, והיא תעזור לנו להבין מדוע מודעות לתזונה כל כך חשובה לחיינו. כשמדובר בגוף שלנו, באוטו שנושא אותנו בעצם, בני אדם פחות מקפידים באיזה סוג דלק למלא אותו, למרות שיש היום המלצות ברורות ויודעים בדיוק מה צריך לאכול ובאיזה כמות כל רכיב תזונה צריך לאכול. אבל לצערי, בכל מה שקשור להרגלי תזונה, אנחנו פחות מקפידים, למרות שיש היום מחקרים שמוכיחים את הקשר ההדוק והישיר בין מה שאנחנו אוכלים לבין רמת התחלואה שלנו ואיכות החיים שלנו. ואני רוצה לתת דוגמה, וכאן בגרף אפשר לראות שככל שאנחנו צורכים יותר שומן רווי, הסיכוי שלנו לחלות במחלות לב וכלי דם גדל. כולנו מכורים לאוכל. אתם יודעים כמה קילוגרם בממוצע אוכל אדם בוגר ליום? 2 קילוגרם. זה אומר שבשבוע הוא אוכל 14 קילוגרם, ושבמהלך כל חייו הוא אוכל משהו כמו 60,000 קילוגרם של מזון. זה, רבותיי, המשקל של 10 פילים. התמכרות לאוכל היא מאוד בעייתית, כיוון כשמדובר בהתמכרות לאלכוהול, לסיגריות או לסמים, הפתרון הפשוט הוא פשוט לא לקנות, להתרחק ממקור הפיתוי. אבל כשמדובר באוכל זה מאוד בעייתי, כיוון שאוכל זה משהו שאנחנו חייבים לאכול ולהמשיך לצרוך כדי להתקיים. זה משהו שחיוני לקיום ולהישרדות שלנו. ולכן כאן האתגר הוא גדול מאוד. אנחנו צריכים להמשיך ולאכול, אבל לבחור נכון, לחשוב על מה שאנחנו אוכלים, לתכנן את יום האכילה שלנו, כדי לקחת אחריות, ולמרות האתגר הגדול, לבחור נכון על מנת לשמור על איכות החיים שלנו. בפרקים הבאים רונה תסביר לנו איך נוכל ליישם את עקרונות התזונה הנכונה והבריאה בחיינו, ותיתן טיפים להתנהלות תזונתית נכונה ברמה היומיומית. יש לכם שאלה לרונה? אתם מוזמנים לכתוב כל שאלה או תגובה מתחת לסרטון, ואנחנו מבטיחים לענות. כנסו לפרק הבא וגלו את סודות פירמידת התזונה, ואיך בעזרתם יהיה לכם קל יותר לשמור על אורח חיים בריא. אבל הכי חשוב, קחו אחריות על עצמכם. קבלו החלטה בריאה.